אל תלכו לישון לפני שאתם אומרים לבורא את 3 המשפטים האלה. המשפט השלישי ירגיע את הלב שלכם. שמרו את התפילה הזו, שלחו אותה לאנשים שאתם אוהבים, וכתבו למטה, אמן. 1. בורא עולם, תודה לך שהלכת איתי היום, וליווית אותי בכל שמחה ואתגר. 2. בורא עולם, אנא תן לי שלוות נפש, מנוחת הגוף ורוגע הנשמה. 3. בורא עולם, אני מבקש שתחדש את כוחותיי, תחדש את אמונתי, ותעזור לי למסור לך את המחר כולו. שיהיה הלילה שלכם מלא שלום. בורא עולם, אני אוהב אותך, ואני מתחייב לשתף את התפילה הזו. אל תשכחו לומר, אמן. אם אתם רוצים לקבל את ברכת השלום מהבורא בתוך התפילה, הצטרפו לקבוצת לימוד התורה שלנו. יחד נלמד איך תפילה זוכה להישמע לפני הבורא. כתבו לי בפרטי, אני רוצה להצטרף, ואני אזמין אתכם מיד.